סגן אלוף עמנואל מורנו, מסתערב מספר אחד של ישראל. מישהו שהיה איתו ביחידה סיפר סיפור עליו. סיפור מדהים. הוא אומר ככה. במלחמת הלבנון השנייה, שבה הוא נפטר, הוא ישב יום אחד בין קרב לקרב עם אחד החיילים שלו. והוא שאל אותו, תגיד, אם אתה נמצא עכשיו מעל לבנון במסוק, ואתה מרגיש פתאום פיצוץ חזק בזנב של המסוק, ואתה יודע שנשארו לך 5 שניות אחרונות של החיים לחיות. מה אתה עושה ב5 שניות האלה? אתה אומר, מה יש לעשות ב5 שניות? כאילו, מה אני יכול לעשות? אני מקווה שזה ייגמר כמה שיותר מהר, וכמה שפחות כואב, מה אני יכול לעשות? אמר לו עמנואל מורנו, אני במקומך, אני הייתי אומר, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אמר לו אותו חייל, תגיד לי, מה יעזור שאני אגיד עכשיו שמע ישראל? מה פתאום תבוא איזה יד מהשמיים ותציל אותי? מה יקרה? גם ככה עוד 5 שניות זה נגמר. מה יקרה? מורנו אמר לו, תדע לך, מי שיש לו ערך ל5 שניות בחיים, זה אומר שהוא חי חיים של ערך ומשמעות. ומי שלא מעריך אפילו 5 שניות בחיים שלו, אין לו ערך לכל החיים. כל שנייה ושנייה זה התגלות של אין סוף שמתגלה באותה שנייה, וזה נשאר איתנו אחר כך לאין סוף.